מחנה כדורסל מתחיל שבוע הבא, ואני יכול לעזור לך להתכונן. אתה טוב בזה. זה לא מה שאני רוצה, אבא. אתה לא נותן לי לעשות מה שאני רוצה. אתה לא נותן לי להיות עצמי. חכה רגע, זאת לא עקומה. לוויל סמית לא נותנים יחס כזה. אבא! דוב! מה זה, אני במטריקס כאילו? Welcome to the space. ברוך הבא, המלך ג'יימס. אני המלך של הדומיין הזה. זה עולם השרתים. אני רוצה לראות את הבן שלי, איפה דום? אם אתה רוצה לראות אותו, תצטרך לשחק איתי קצת כדורסל. פיט, שלח את הליצן הזה לפגומים. חכה. מה קורה כאן? איפה אני? הפכתי לציור? כן. מה נשמע, דוק? אני צריך למצוא נבחרת מנצחת כדי להחזיר את הבן שלי. אני יודע מה אתה מחפש. נבחרת מהסרטים. קדימה, פוצץ את הכדור. בואו ננסה את זה שוב, אוקיי? המלך ג'יימס. הגעת לספייס ג'אם! קבלו את יחידת הסרוטים! אוקיי, אתה הולך לנצח במשחק. נעשה את זה. אני איתך, לברון! ולהחזיר את הבן שלנו. קלאסי. Welcome to the space jam. אני אפרק לו את הטוסיק בסגנון של פאר. וואו. Welcome to the space jam.